שוב אני שמח לראות את כולכם כאן במקום הקדוש הזה, בבית כנסת תפארת ירושלים לדת היזדים, ואני שמח ביחד איתכם לפקוד שוב את ספסלי בית המדרש. אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, ובמוצאי שבת האחרון היו כל כך הרבה התקפות מצד איראן את ישראל, קרוב ל-350 טילים, חלקם טילי שיוט, חלקם טילי קרקע, עם מטוסים לא מאוישים, וכמובן חלקם טילים בליסטיים, שזה לא להאמין שהיה להם אומץ לשלוח טיל בליסטי, זה אומר שהוא עולה את האטמוספירה, ואחר כך יורד וצונח באופן חופשי, זה יכול לגרום נזק קטסטרופלי, וזה לא כמו הטילים הראשונים שהם שלחו 9 שעות עד שהם הנחתו כאן, טילים בליסטיים לוקח להם מהר מאוד להגיע למקום היעד, ופלא פלאות, אם אנחנו לא נפתח את העיניים ונראה איזה ניסים היה לנו פה, ניסים שאי אפשר להבין אותם, אולי זכות החודש, חודש ניסן גורם, וכל אלה שהם ממשיכים ללמוד באופן קבוע גם בתוך בין הזמנים, לומדים תורה, והתורה היא זאת שמגנה, גם שהמדינה החליטה לקחת את הלחם ואת המים ואת הביצים ואת החלב מהאברכים ולהביא את הכל סיוע הומניטרי מסיבי לעזה ולמחבלים, זה כן, הם לא רצו לתת כסף לתורה, אז נותנים כסף להגנה. 45 מיליארד שקל עלה הלילה הזה למדינת ישראל, 45 מיליארד שקל, שזה אפילו לא אחוז ממה שהם נותנים לאברכים האומללים שלומדים מתוך עוני ודוחק, אבל מי יודע אם לא זכות האברכים שלומדים מתוך עוני ודוחק, זה מה שעמד לעם ישראל, ואנחנו יודעים מעבר לכל ספק שהתורה הגוני מגנה והצולי מצלה, ואנחנו מחכים עכשיו לתגובה הישראלית. כמובן שאם תהיה תגובה ישראלית, אז מה שיקרה, אחר כך תהיה תגובה איראנית, ואז שוב תגובה ישראלית, ואז שוב תגובה איראנית, ואז מדינות אחרות ייכנסו לתוך הקלחת, יתחילו לצדד, אלה לזכות פלסטין, ואלה לזכות ישראל, עד שאנחנו נתערבב במלחמה הרבה יותר מורכבת וסבוכה עם כל אומות העולם. עוד חזון למועד, ואנחנו מחכים כבר לגאולה שלנו, ואנחנו מרגישים כבר את הצירים של הלידה של חבלי משיח, שעתיד המשיח להיוולד בעולם, אנחנו כבר הרגשנו את הציר הראשון והכואב, היה אפילו פתיחת מים של כמה אצבעות בשמחת תורה האחרון, ואנחנו עדיין מדממים ומצטערים, והרבה שאלו אותי למה לא פרסמו את השיעור ממעלה אדומים ביום שלישי האחרון, ולמעשה האמת החלטנו לא לפרסם את השיעור, כי דיברתי שם יותר מדי פתוח על מה עתיד לקרות, ודיברתי שם על כמה נבואות זעם מדברי הזוהר הקדוש, לכן אני והעוזרים החלטנו שאנחנו לא נפרסם את השיעור הזה, וגנזנו אותו עד הגאולה, שזה עוד שבועיים בעזרת השם, אז אחרי עוד שבועיים נפרסם את זה ונראה מה אמרתי נכון ומה דייקתי ומה כיוונתי אל האמת. אבל עד אז יש לנו עוד הרבה על מה להתדיין ועל מה לפלפל גם בסוגיות שלנו שקשורות למלחמה בארץ ישראל עד הגאולה העתידה. והרבה שאלות אני מקבל על מלחמה, וקיבלתי שאלה מרגשת במיוחד, אנחנו לא נעסוק בה כי אין מה לעסוק בה. אני אציג את השאלה ותגידו לי מה אתם חושבים. חייל קרבי שלא היה בבית למעלה מחודש ימים, והאישה הייתה מרוטת עצבים אם יחזור בעלה או לא, והילדים מפחדים להיות יתומים, והחייל הוא חייל צעיר וגם הגברת היא צעירה מאוד, אחרי למעלה מחודש הוא קיבל אישור מהמפקד ללכת לבית לאפטר, אבל מוצאי שבת הוא חייב לחזור בחזרה, והוא לא ידע אם כדאי לו לחזור לבית או לא, הוא בפחד אימה מצד אחד שהוא לא יחזור, לעולם לא יראה את הילדים שלו יותר ולא יראה את המשפחה שלו יותר ולא את אשתו, אבל מצד שני הוא מאוד היה רוצה לחזור אבל אשתו נידה והוא לא יודע אם הוא יוכל לעמוד בפיתיון שלו לחבק אותה. כמובן אף אחד לא חשב על קראת, מן דחר שמה, הוא לא חשוד לעבור על איסור קראת, וגם היא לא, אתה רואה שהבחור ירא שמיים, הוא התקשר לשאול, ואז הוא שאל אותי, תשמע, אישה מצד אחד יהיה לה מאוד קשה, ולי יהיה עוד יותר קשה, מוצאי שבת, לפחות בפרידה, לא לחבק אותה.
אז לחבק את הילדים, בוודאי שהוא יחבק את הילדים, ואין ספק, ולא צריך לחוש, אפילו הבנות שלו גדולות, לא, לא, אין כאן איסור. אבל בנות, אבל אשתו, שהיא לא תאורה, היא תמאה, האם יהיה מותר לו ללכת לבית, על צד שהוא יחבק אותה, הוא לא יעמוד בזה, ויכול להיות שהוא כן יעמוד בזה, והיא לא תעמוד בזה. היא תחבק אותו, יכול להיות זה הפעם האחרונה שלהם לראות אחד את השני. יכול להיות הוא ייפול בקרב. יכול להיות הם לא יראו אחד את השני יותר לעולמים. שאלה כל כך מרגשת. האם מותר לו או אסור לו לחזור הבית, כיוון שהוא חושש שמה הוא יעבור על איסור הרחקה, ואלישע בנידד תומתה לו תקרב, אצלנו בפרשה של השבוע. מה אתם אומרים רבותיי, שיחזור או שלא יחזור? זו שאלה קשה מאוד, זה לא פשוט כל כך, זה לא פשוט, שאלה כל כך כואבת, אני לא יודע עם איזה אומה בעולם הייתה צריכה להתמודד עם שאלה כל כך מורכבת, רק אנחנו כל כך ירא שמיים ומתחשבים בהלכה, האם לחבק אישה נידה או לא לחבק אישה נידה, ויכול להיות שזה הפעם האחרונה שהוא יראה אותה, ואולי היא לא תצליח, אז מה אני אגיד לכם, אין מה לכתוב תשובה בהלכה על הסוגיה הזאת, כי אין מה לפלפל פה, יש כאן איסור הרחקה, ואני לא יכול להתיר את מה שחזל אסרו, ולא משנה מה הנסיבות, אם חזל אמרו אסור, אז אסור, אבל אז הוא שאל אותי, אז מה אתה אומר? אמרתי לו, תשאל רב. אז הוא אמר לי, אני שאלתי רב, והרב שלח אותי אליך. אמרתי לו, למה הוא מביא לי את כל הבלגן שלו? שהוא התמודד עם הצרות. אז אמרתי לו שנראה לי שיחזור הביתה ואין לו לדיין אלא מה שאין עברות ויעשה כל מה שהוא יכול כדי לא להיכשל ויזכיר לה גם כן לא להיכשל ואולי במהלך השבת שילמדו ביחד קצת הלכות הרחקה והחומרה של זה קצת מוסר אולי זה ייתן להם קצת עירת שמיים בוסט בעירת שמיים ושלחתי אותו לאחד הרבנים פה בירושלים שישאל את דעתו וזה רב שאני סומך עליו בהלכה וגם הרב הסכים יחד עם הפסק הזה שהוא יחזור לבית. אז זה אחד השאלות המרגשות שקיבלנו. שאלה אחרת שקיבלתי ובה אנחנו הולכים לדון היום, זה אותם שנהרגו על קידוש השם. כל אותם אלה שנהרגו, הן באותה מסיבה איומה באותה שבת, והן אותם חיילים שחירפו נפשם למען מדינת ישראל ולמען העם היושב עליה, האם צריך להגיד עליהם קדיש או לא צריך לומר עליהם קדיש? השאלה היא מתעוררת ממה שאומרת הגמרא פעמיים בשס, במסכת פסחים בדף נון וגם בבבא בתרא בדף י' עמוד ב', רב יוסף אומר, הרוגי מלכות ענף בריאה יכולה לעמוד במחיצתה. אז הוא אומר שאף אחד לא יכול לעמוד במחיצת מי שנמצא בהרוג מלכות, עולים למעלה ללא דין. יש להם כפרת אבונות, כי אני מוכח מהגמרה בסנדרין, בדף ממזיין. אז כיוון שהתחפרו אבונותיהם, וכיוון שהם עולים למעלה בלי לתת את הדין, אז לכאורה אם הקדיש מציל מדיני גיהנם, הם לא צריכים דיני גיהנם, לא צריכים הצלה, כי הם לא נמצאים שם בכלל בגיהנם. אז הם צריך להגיד עליהם קדיש או לא? הבנתם את השאלה? שאלה מאוד מעניינת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תכף נראה. קודם כל השאלה במקומה, שאלה מאוד מעניינת. אם כל מי שהרוג מלכות ענף בריאה יכולה לעמוד במחיצתו ופירושו שהוא עולה למעלה בלי לתת דין וחשמון מיד גורם איחוד באבא ואמא אלאיין, ואשרי ילוד אישה קרוץ חומר שיזכה להגיע למדרגה כזאת עצומה שבפטירה שלו הוא יצליח לגרום איחוד של אבא ואמא אלאיין. זה לא זון, זה הרבה יותר למעלה מזון. צדיק שמת על מיטתו מייחד את זון, מי שמת על קידוש השם מייחד למעלה מזון, אבא ואמא אלאיין. עכשיו מי שהוא מת על מיטתו וזכה לנשמה, גם הוא, אגם שהוא מת על מיטתו, גם הוא גורם איחוד של אבא ואמא אלאיין. בקיצור זה שעשוע עצום, זה התבשמות כל הדינים, ולכן יום שמת בו צדיק לכאורה זה יום שיש ביסום הדינים, צריך ליישב עם מה שפוצק מרן בתף קוף פי שצריך לעשות תענית ביום שנפטרו בו הצדיקים. אז מה פתאום אנחנו חוגגים בלג בעומר לדוגמה, ומה פתאום אנחנו עושים חפלה ואילולה לצדיקים? אז מצד אחד יש ביסום הדינים, כיוון שכל התורה שלו מתעוררת לירחד את הפרצופים העליונים ביום של הפטירה וכל יום באותה שנה. מצד שני אנחנו עושים תעניות ומצטערים עלינו, לא על הצדיק. מבחינת הצדיק יש איחוד וביסום העולמות. מה שעושים תעניות ומצטערים זה עלינו שהפסדנו את הצדיק. אבל באמת יש
את רצון ביום של ההילולה של הצדיק. אז על כל פנים, מי שמת על קידוש השם מלך הבריאה שיכולה לעמוד במחיצתו, האם צריך להגיד קדיש עליו או שמה, כיוון שהוא לא נמצא בגיהינם, הוא לא רק עם גיהינם הוא לא עובר, גם נער דינור הוא לא עובר. והסברתי את זה כבר כמה פעמים, שנער דינור זה מקווה שנכנסים אליו לפני שנכנסים לגן עדן. אין מציאות לאדם להיכנס לגן עדן בלי לטבול. גיהינם מתאר מעוונות, נער דינור מתאר מעוויות החומר. אם אדם היה יותר מדי קשור בעולם הזה, ביתר, נבל ברשות התורה, היה יותר מדי קשור, הוא יורד לטבול בנער דינור. יש ששוקע יום, יש יומיים, יש שלוש, עד שעוויות החומר מעל הנשמה מתפרקת, והוא מצליח לצוף למעלה ולצאת. כך כותב הרמ"א, הבאתי אריכות גדולה בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה י', ושם הרחתי בכל המקורות של נער דינור, והכרח לטבול בנהר הזה לפני שהוא נכנס לגן עדן. הוא דין הצדיקים, הוא דין הרשעים. הצדיק לא מרגיש רע בתבילת הנהר, כיף לו, חמם טורקי, נעים לו, נחמד לו להיכנס לנהר, והוא יוצא. אבל הרשע, שעכשיו הוא כבר לא רשע, הרי רשע זה בגיהנם, פה מי שנכנס לנהר דינור זה תבילה לפני גן עדן, אין רשעים שם, זה אנשים צדיקים, אבל אכל יותר מדי, שתה יותר מדי, התענג מהעולם הזה יותר מדי, בעל באתר יותר מדי, לא קידש עצמו במותר לו, על זה בא הדין של נהר דינור. מי שמת על קידוש השם אפילו זה אין לו, ישר נכנס לגן עדן, יש ברידג', יש גשר, ישר עובר אפילו את הדין של נער דינור, ולא צריך לטבול שם. אז תראה איזה זכות עצומה יש למי שמת על קידוש השם. האם צריך להגיד עליו קדיש? הרי אם קדיש מציל מגיהנם, אז לכאורה אין לו גיהנם, ואפילו נער דינור אין לו, אז לא צריך להגיד עליו קדיש. אז זה הסוגיה שלנו רבותיי. Welcome aboard, זה מה שאנחנו הולכים לדון בו היום, וזה סוגיה מאוד מעניינת ומרתקת, וניקח אתכם לכל מיני מחוזות ועניינים מרתקים בקבלה שקשורים לסוגיה שלנו, ותחכימו, תרחיבו אופקים, תראו עוד הרבה ידיעות וחומרים חדשים שלא הכרתם. אז קודם כל מקורות רבותיי, קצת מקורות. הקדיש על המתים לא נזכר אפילו פעם אחת בבבלי. אין אפילו פעם אחת בירושלמי קדיש של המתים. הפעם הראשונה שנזכר כן קדיש של המתים, יש קדיש בתפילה שמעלה עולמות, זה דבר אחד, זה סימן נובב בשולחן ערוך המגן אברהם פלפל, אני לא נכנס לזה. יש קדיש של המתים לעילוי נשמתם. קדיש לעילוי נשמת המתים אין בבבלי ואין בירושלמי. פעם ראשונה זה בזוהר, זוהר חדש בדף סמך עמוד ב'. יש שם סיפור מאוד מעניין, שהזוהר מספר שם על איזה צדיק אחד שראה בחלום שלו אחד מהמתים שסובל דיני גיהנם קשים מאוד. תואר שמה ובמפרשים מה דנו אותו ואיך דנו אותו, אוסף עצים, שורף את עצמו, נכנס לתיבה, למקלחת מלאה בגחלים, לא משנה, לא אפחיד אתכם, אתם כבר גם ככה מפחדים, אבל יותר מפחיד גיהנם מאשר הטילים של איראן והסקדים של עיראק, ואני יודע מה, והטילים של חמאס, משהו מפחיד גיהנם. אין פחד יותר גדול מהפחד הזה, והחכם שראה אותו בחלום כל כך הצטער, אז הוא שאל את הממונים עליו בחלום, אפשר אולי להציל אותו? תראה מה הוא חושב, צדיק, איך אני יכול להציל אותו? הוא ראה את זה בחלום, ובחלום הוא שואל את הממונים, האם אפשר להציל אותו? והממונים אומרים לו, תשמע, יש לו ילד נבל מנובל רשע כמו אבא שלו, ואם הנבל המנובל הזה היה אומר עליו קדיש קבל עם ועדה, והיה מקדש שם שמיים וחוזר בתשובה, היה אפשר להציל אותו. אומר הזוהר, אותו רגע ויקץ מעיני חלום, והוא ידע שזה חלום אמיתי, הלך וחיפש את אותו בן, ואני עושה long story short, הוא מצא את אותו בן, ובא ואמר לו, בוא אני אחזיר אותך בתשובה, אמר לו, עזוב אותי אח שלך, הכל טוב, אחי החלפול, הכל טוב, לא רוצה לחזור בתשובה, בשביל מה? אמר לו, אתה לא רוצה אבא שלך בגיהנם? אמר, אין גיהנם, אין גיהנם, יש רק גן עדן, כולם בגן עדן, שמחים, אין גיהנם, אל תפחיד. ואומר את הגמרא, אומר הזוהר, הוא ישב עליו בתעניות, ואז נכנס לו קצת הרהורי תשובה, ובסוף כתוב שמה שהוא החזיר אותו בתשובה, ואותו ילד אמר קדיש, ובא המת בחלום לאותו חכם, ואמר לו, רבי, כמה ניחמת לי, כמה ניחמת אותי, בשעת הדאמר בני ההפטרה בקהל, אף כמלי מנדינה. ברגע שהוא אמר הפטרה פעם אחת, הוציאו אותי מגיהנם.
מכאן למדנו קודם כל שזה טוב לבן אדם יתום לעלות הפטרה, זה טוב. בשעת הדעבר לתפילה ועמר קדיש קראו לי גזר דין מכל וחול. בשעה שהוא עלה להיות חזן, עבר לתפילה, זה עולה להיות חזן, מכאן גם יש ראייה לזה, ואמר קדיש קראו לי דינה מכל וחול, קראו לו את שטר חובו. בשעת הדיתחק הם יאו וליחולקה בגין תד עדן ואו מורים צדיקים בישיבת דילאון. ברגע שהוא נהיה חכם, יושיבו אותי במדור בגן עדן עם הצדיקים. בשעת הדיתחקן תפי נהיה עוד יותר חכם, קראו לי רבי. העטרו לי בקיטרה דצדיקיה בדעתרים בה, והביאו לי כתר שהצדיקים מתעטרים פלו בגן עדן. יאבו לי אכילה ושתייה, הביאו לו אכילה ושתייה, שתי רולים סושי, הביאו לו שם פינה קולדה. מהי תענוג שנהנים מזיו השכינה, מאותו תענוג שנהנים מזיו השכינה. ובשבילך רבי זכינה לכל העי, השם מברך אותך, לא אשכח לך את זה לעולם. עד כאן הסיפור. מכאן כל המפרשים ביורי דעה הביאו שיניים וב שמועיל קדיש שהבן אומר על האבא מהסיפור הזה. יש כמה לא דייקות המקורות, גם האחרונים, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לחוסר דיוקים והעמדה, זה המקור, מכאן למדנו על קדיש על המתים. קודם כל הסיפור הזה תמוע עד לב השמיים, תמוע עד לב השמיים. בונה בונה, בשביל הפטרה אחת הוציאו אותו מגיהנם? יא, בשביל הפטרה? אפילו אם הוא קנה את ההפטרה הזאת במוסאיוף, בוא נגיד, מה בשביל ההפטרה הוציאו אותו מהדין, ופעם אחת אמר קדיש פטרו אותו וקראו את שטר דינו, ועל זה שהוא נהיה חכם הושיבו את האבא עם הצדיקים וקיבל פינה קולדה בגן עדן עליון. מה? איפה זה הולך? איפה זה כתוב? מה? כפסה? לא, זה לא הגיוני, זה לא מתיישב על הלב. הבנתם את הקושייה שלי? זה צועק לשמיים כשחייבים ללמוד את הזוהר, אתה לא יכול רק לגרוס, אתה חייב להבין, להתבונן, מה הולך כאן? אז תחילה חשבתי, אולי הכוונה שהוא נידון על דברים קטנים שאדם דש בעקביו. זאת אומרת, אולי מדובר פה על אדם שהוא 99% בסדר, נשאר לו אחוז אחד לרדת לגיהינם, אז האחוז הזה שהוא יורד לגיהינם, זה דברים קטנים שאדם דש בעקביו, עבודה זרה דף י"ח, עוון העקבה יסובנו, אמר רבי שמעון בלקיש, אלו דברים שאדם דש בעקביו, אז מורידים אותו לגיהינם עליהם, גם על דברים שאדם דש בעקביו, פה דיבר בקדיש, פה אמר לשון הרע, פה בירך בלי ברכה, פה ביטל ברכה, פה אמר ברכה לבטלה, דברים שאסף ככה ג'עלה על הדרך, כל זה אולי זה מה שהוריד אותו לגיהינם, ולכן הועילו מעשה הבן באופן כל כך משמעותי ודרמטי, כי לא מדובר פה על דינים כבדים, על עריות, על גילוי עריות, על שפיכות דמים, על עבודה זרה, מדובר פה על דברים קטנים, ולכן היה קצת צריך מעשים של הבן שלו כדי שהוציאו אותו מגיהינם. הבנתם מה אני מנסה להסביר? כי אם לא, doesn't make any sense. הגיוני מה שאני אומר? הגיוני? הגיוני מאוד, אבל זה לא האמת, זה לא האמת, כי הזוהר שם כותב לעדיה שאותו אחד היה קצב שעשה עבירות רבות בעריות ומעולם לא הניח תפילין ולא למד תורה והיה מיושבי קרנות כל ימיו. יאה, עכשיו נהיה עוד יותר קשה. גם עבריין בעריות, מעולם לא הניח תפילין, דף י"ז ראש השנה קרקפתא דלם הנח תפילין לעולה מגיהינם, זה חמור מאוד, והיה מיושב עקרנות ולא למד תורה, והזוהר שמה צועק, אוי לידיים שמשמשו באבלי העולם הזה, אוי לרגליים שהלכו לאבלי העולם הזה. אז אתה מדבר פה על רשע גמור, איך רשע גמור בכזו פשטות הכניסו אותו לגן עדן, הושיבו אותו בישיבה של הצדיקים, קראו שטר דינו מכל וכל, איך זה הולך? קושיה עצומה. לכן בהכרח אני מוכרח לפרש, ונראה לי שזה הפשט, לא ראיתי מפרשי הזוהר על זה, לא תמיד מה שאני חושב אני מוצא ראיות, אבל זה נראה לי הפשט. מדובר פה על בן אדם שנפטר לפני הרבה שנים, הוא כבר נשרף דיו בגיהינם, כבר עשו לו בטן גב, הוא היה בשוארמיה, הוא היה במדגנה, הוא היה בברבקיו, הוא היה בכל המתקנים, בכל המתקנים, הוא עבר את כל המתקנים שהוא צריך. אז מה נשאר לו? איזה עבירה נשארה לו? למה הוא לא יצא מגיהינם? למה הוא לא יצא? נשאר לו עוד עבירה אחת. מה היא? הבן! הבן! זה הדבר היחיד שנשאר לו! ואם הבן הזה, למה? כי כתוב לתת לאיש כדרכיו,
הוא כפרי מעל עליו, כדרכיו דנו אותו. בתנגב, בגיינם, כמה שנים? לא יודע לפני כמה זמן, הזוהר לא כותב שזה היה אותה שנה שהוא נפטר. זאת אומרת, יכול להיות שזה היה אחרי 20 שנה, 30 שנה הוא בגיינם, לא יודע. אז עכשיו, יכול להיות, דנו אותו כבר, אבל לתת לאיש כדרכיו, הוא קיבל, הוא כפרי מעל עליו, יש פירות למה שהוא משאיר פה בעולם הזה. וכיוון שהוא משאיר בן, רשע כמותו, לשון הזוהר, רשע כמותו, רשע כבתי, אז כיוון שהוא היה רשע כמותו, היה זכות לאותו רשע, לא יודע איזה זכות, שהראו לאותו חכם כדי שהוא ילך ויחזיר את הילד בתשובה, וממילא כשפסק העוונות של הילד, אז אפשר היה להוציא אותו מגיהנם, כן יותר את הפירות הבירושים, הבנתם את הבירוש? מקסים, נכון מקסים? זה נראה לי הכי נכון, זה נראה לי הכי טוב. היסוד העולה מכל מה שלמדנו עכשיו, בדברי הזוהר והסיפור הזה, שוודאי יש תועלת באמירת קדיש והפטרה ושהילד חכם, יש תועלת. כמה התועלת תועיל כאן, אנחנו לא יודעים. אתה לא יכול, זה סיפור מאוד מצומצם בזוהר, אתה לא יכול מפה ללמוד הלכה לדורות, שכל מי שיגיד פעם אחת בעולם קדיש, יקראו את אבא שלו, יקראו אותו לגן עדן. ואם יגיד הפטרה, יקראו את שטר דינו מכל וכל. זה לא. מי שחושב שככה לומדים גמרות וזוהר ודברי רבותינו, עם הארץ. אי אפשר להביא מפה ראיה של פעם אחת קדיש, מה, עשית חקי בלש. שקר ומרמה מכל התורה כולה, קח אותה, זרוק לפחס ושלום. כל האנשים עכשיו יהיו עבריינים, ויגידו, אז הילד שלי יגיד קדיש, והנה מצאתי פרי אקסס, ישר לגן עדן. אלא בוודאי שזה לא עובד ככה, ויש לנו עשרות ראיות שדנים על כל פסיק, על כל מחשבה, על כל ראייה, על כל שמיעה, כל צעד, כל שעל. עשיתי לכם על זה ככה שיעורים, כמה נתחון את זה יותר. כתבתי 9 ספרים על מה קורה אחרי המוות. אז תפתחו, תראו שזה ודאי לא הגיוני להגיד שעל קדיש אחד, הפטרה אחת, זה שהוא אמר ברחו, זה שהוא נהיה חכם, פטרו את אבא שלו. אין, זה לא יהיה עולם השקר פה ועולם השקר שם. מוכרח לומר, כמו שביארנו, שכבר הרבה שנים עבר, נתן את הדין על הכל, הדבר היחיד שעיכב זה היה הבן, הבן חזר בתשובה, אז החזירו את אבא שלו כבר לגן עדן. ברור? עד כאן מובן. אני רוצה להביא סיוע לביאור הזה שלי בדברי הזוהר, שאותו רשע בזוהר קיבל את העיקר עונש שלו. זה מתבסס קודם כל על ההבנה איך יכול להיות, מה הקשר בין האבא לבן ובין לאבא. איזה קשר יש בין ההורים לילדים שלהם? אז תקשיבו טוב, זה חשוב מאוד, ביארתי את הדברים בספר שלי מרכבות קודש, שדיברנו על איך להביא ילדים לעולם, ואיך למשוך להם חלוקה דרבנן מאוד מאוד מזוכח. אז איך זה עובד? האבא והאימא תופרים בגד לאורות. הסברתי את זה שבוע שעבר במוסאיוף, אני מסביר את זה בדקה. בדקה, לא יותר, אין לי זמן. יש גוף גשמי ויש נשמה רוחנית. הם לא יכולים לדור בכפיפה אחת, זה רוחני מדי, זה גשמי מדי. לכן הנר נחיש, שזה נשמה רוחנית, חייבת תחילה להתלבש בחלוקה דרבנן. זה נקרא צלם. הנר נחי, האורות מתלבשים בצלם, והצלם עם האורות בפני אוכו מתלבשים בגוף. יש לך 3 חוות, גוף הכי גשמי, יש לך צלם שהוא יותר גשמי מהנשמה, והוא יותר רוחני מהגוף. ויש לך את הנשמה שנמצאת בפנים. איזה צלם מושכים? לפי התקדשות ההורים. אם ההורים התקדשו בשעת המצווה להביא את הילד הזה לעולם, התקדשו, עשו תענית, עשו תפילה, שמו צדקה, עשו אותו אחרי חצות לילה, בשום פנים ואופן לא לפני חצות לילה. זה ממש צריך חיזוק בדבר הזה, לפחות אלה שהם בסיכוי להתאבר. אלה שהם לא בסיכוי להתאבר, כגון כבר מעוברת, או כגון משמשת במוח, או כגון מניקה, או כגון, אני יודע מה, הם נוקטים באיזה שהם אמצעי מניעה, או שלדוגמה מסולקת דמים שהיא לא הולכת להתעבר, אז לא צריך לדקדק בכל זה. אבל אם היא בסוגיה של, וזה מחלוקת המקובלים, אני מקל איתכם לפי השיטה שאומרת שלא צריך, הבאתי אותה מחלוקת הזאת גם בספר שלי שם, אבל אם היא צריכה להתעבר, ודאי רק אחרי חצות לילה. אין עם הארץ ואין תלמיד חכם רק אחרי חצות לילה. זה לא אני אומר, זה רבנו הארי. הפשטנים, מתי שחזרה מהמקווה אפשר, אבל המקובלים אמרו, רבנו הארי אומר, אפילו עם הארץ אסור לו לפני חצות לילה,
רק אחרי חצות לילה, כי אז ימשוך נשמה מתוקנת לילד, ואם לא, ימשוך לה נשמה מלאה צלמים, מלאה סיגים, צלם עם מלא סיגים, מדור המבול, מדור הפלגה, מעדת קורח, ומהאי סיעתה עד הערב רב. לכן יכול להיות מציאות כזאת, שהילדים יהיו ערב רב, וההורים יהיו ישראל. יש דבר כזה, והרמה כותב איך באים ערב רב לעולם, על ידי ישראל שלא מתקדשים בביאה, אז הם מולידים ילדים ערב רב, ולכן אם אתה תראה אבא תלמיד חכם והבן שלו רשע וכופר, זה בגלל שהוא לא עשה אותו אחרי חצות לילה, ולא בקדושה ולא בתארה, ויצא העגל הזה. אז דיברנו הרבה בעריכות שהחלק הזה שנקרא צלם, הוא נמשך מהנשמה של האבא והאימא שלו. זה היצר הטוב והיצר הרע שלו, זה הצלם הזה. עכשיו, כיוון שהצלם הזה בא מאבא ואימא שלו, לעולם הוא מחובר איתם. לעולם. למה? כי האורות לא יכולים להתקיים בלי לבוש. אז איזה לבוש? זה הצלם. הצלם בא מאבא ואימא. ולכן כל המצוות שהוא עושה, הולך גם לאבא ואימא שלו. גם הם זוכים. עבירות שהוא עושה, גם אבא ואימא שלו אשמים. כי הם משכו לו את הצלם הזה. ובעולם הזה לא ידונו אותו מעל גיל 13, אם עשה עבירות את האבא והאימא. אז הוא שם את היד שלו על הראש בבר מצווה, ואומר ברוך שפטרני מעונשו של זה. זה בעולם הזה. אבל בעולם הבא, דנים על הכל. גם אם הילד הזה אחר כך היה עבריין גדול, ישדון אותה אבא בגללך הוא יצא לתרבות רעה, כי אתה לא התקדשת. והבאתי את כל הראיות בספר שלי, אני לא ממציא שום דבר, הכל הבאתי בספר במרכבות הגמול, ושם הבאתי ראיות שידון אותה אבא אם הילד לא הלך בדרך טובים, אם זה היה באשמתו, בגלל שהוא משך לו צלם חזק מאוד, כמו שאמר אותו מכוער לרבי אלעזר במסכת תענית בדף חף, לך לאומן שעשה אני, דיבר על אבא שלו שעשה אותו. אז בגלל זה יש לו יצר רע כזה קשה. עכשיו כשהאבא ימות וילך לגיהנם, אז האבא שורפים אותו בגיהנם, והוא נידון בגיהנם, ואז הוא מתחיל להזדקך. האבא מזדקך. למה? למה? למה האבא מזדקך? בגלל שהוא עשה עוונות, אז הוא בעצמו מלא קליפות. זה משפיע ישירות הקליפות על הילד, על הצלמים של הילד. עכשיו, זה תכף אני אקרא לכם את רבי כהן, רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא מביא את זה. ועכשיו, כשהאבא נשרף הרבה שנה, משפט רשעים בגיהנם 12 חודש, 12 חודש הוא נשרף, הורידו ממנו את כל הקליפות, אוטומטית זה הופך את הצלם של הבן להיות מזוכח. כי זה חלק מהאבא. זה חלק מהאבא, אתם צריכים להבין מה הולך כאן. חלק מהאבא זה צלם של הילד. אז אם את האבא דנים ומזדקך הנשמה של האבא, אז גם החלק שנמצא אצל הילד הולך ומזדקך. ולכן אתה מוצא כל כך הרבה אנשים שחוזרים בתשובה, מתי שההורים שלהם נפטרים? למה? כי באותו רגע הכניסו את האבא לגיהנם, הצלם מתברר, ואז ממנה הצלם של הבן אדם עצמו, הבן, מתברר, ולכן יש לו יותר חשק לעשות מצוות, כי יש לו פחות יצר הרע, כי הוא יותר מזדקך. הבנתם? זה מדהים! איך אתם לא קופצים על הכיסאות? בבקשה לעלות על הכיסאות ולקפוץ. לא מאמין! אני קפצתי כשראיתי את זה, לא האמנתי, תראה איזה הבנה עמוקה. מי כותב את זה? רבי צדוק הכהן מלובלין, ספר צדקת הצדיק, עוד קוף י' ב'. אני קורא, תאוות היצר של האדם מתוקף התאווה של אבא ואמא שלו בשעת הביאה. וכמו שאמר דוד, אין באבון חוללתי, ובחטא יחמת מאימי. וכשהאב קיבל עונשו בגיהנם ונתקן שם, אז הבן מתעורר בתשובה בעולם הזה. והסיבה היא, כמו שהסברתי, בגלל הצלם שמשכו לו ההורים שלו. עכשיו אתה תבין למה אותו רשע, עכשיו, מה הוא כותב? רק אחרי שהאבא קיבל את העונש בגיהנם, אז הבן מתעורר לתשובה. ולכן צריך להגיד אצלנו, בסיפור שלנו מהזוהר, שלמה הילד הזה בסוף כן חזר בתשובה? בגלל שהאבא כבר היה אחרי הדינים. אז ודאי לא מרגע שהאבא מת היה שם הילד הזה חזר בתשובה. היה קיבל את כל הדינים ואז הזדקך והילד חזר בתשובה ואמר קדיש והוציאו את האבא מגיהנם. יפה הראיה? מקסים. למה אתם לא קופצים על הכיסאות עוד? לא הבנתי. טוב, בכל מקרה רבותיי, מה שמעניין בדברי רבי צדוק הכהן מלובלין, שעולה דבר אחר.
מה יהיה הדין? אתה אומר שעכשיו כל המצוות שלי הולך גם לאבא שלי. למה? כי אנחנו מקושרים ביחד. זה גם הטעם. איזה קשר יש בין הילד להורים שלו? בגלל המצוות, בגלל החלוקה דרבנן, הוא קשור אליהם. זה לא יעזור, הוא קשור אליהם. אז עכשיו, לפי זה, אם הבן עושה מצוות, זה הולך גם לאבא. ואם האבא עושה מצוות, האם זה גם עוזר לבן שלו? לכאורה, אם יש ביניהם קשר, אתה רואה שאם האבא דנים אותו בגיהנם והוא מזדקח, זה עוזר לבן לחזור בתשובה? אז ודאי שכן, ודאי שכן. ולכן אתה לא דומה חוזר בתשובה שההורים שלו עוד חילונים, לחוזר בתשובה שההורים שלו עדיין דתיים, שחזרו בתשובה ביחד איתו. למה? כי אלה שחזרו בתשובה יחד איתו, אז הם מתחילים להזדקח, ואז גם הצלמים של הילדים שלהם מזדקחים, ואז יותר קל לילדים לחזור בתשובה. אבל בן אדם שהוא חוזר בתשובה וההורים שלו מופקרים ועבריינים, הוא נלחם כל ימיו בצלמים האלה שהוא מקבל מהם. הבנתם מה הולך כאן? זה עמוק! עמוק ביותר הגוויידה הגדנג! ולכן יש תועלת מרובה, מה שנשאלתי על חיילים שנרצחו או נהרגו כתוצאה מהמלחמה לדוגמה, החייל מת. האם יש תועלת שהאבא יגיד קדיש על הבן יותר מאשר אדם אחר? לפי דברי רבי צדוק הכהן מלובלין, ודאי שכן, כי יש לו חלק בזה. ויש לו חלק בבן הזה, זה משהו, מה אמרו שהבן מציל את האבא? זה רק בגלל שדרך העולם דור הולך ודור בא. אז הדור הראשון מת, הדור השני במקומו, וככה חוזר חלילה, ככה זה עובד. אבל הוא הדין הפוך, אם הבן מת לפני האבא, כיוון שהם מחוברים באותה חלוקה דרבנן, יש איזה קשר שמקשר אותם, איזה חוט מקשר אותם, ודאי שמועיל שהאבא יגיד קדיש על הבן שלו. ברור? דברים מדהימים. לא יודע אם אתם קלטתם, כדאי לכם לשמוע את זה עוד פעם בהקלטה ולהתיישב בזה, כי זה פלא עצום מה שאמרתי עכשיו. אבל יש הורים שהוא לא מתפלל, אבא לא מתפלל. האם הוא יכול לעשות, להגיד למישהו אחר להגיד קדיש על הבן או לא? אז להלכה יכול, ככה משמע ממרן ביורד דעה סימן תף ג' שהיו נוהגים להזכיר אדם אחר שיגיד קדיש על אותו נפטר, אפילו שאותו אדם לא קשור בקשר של חלוקה דרבנן. למה זה מועיל? כי זה לא מצוות של הגופו. אין מצווה, להניח תפילין, אני לא יכול לעשות שליח. לנענה נולב, לכל מצע, אני לא יכול לעשות שליח, כי זה מצוות שמוטלות עליי. אבל קדיש זה לא מצווה שאני חייב להגיד, צריך לדאוג שיגידו על המת קדיש. אז הכי טוב לפי הקבלה, מה שהסברנו, שאחד מבני המשפחה יגיד קדיש, או הבן על האב או האב על הבן. אבל כשאין את זה, אז אפשר לדאוג גם למישהו אחר שיגיד קדיש. מה שמעניין, זה מה שהערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן, חלקי יורד היה סימן כבב, שם אני שאלתי על אחד שאמא שלו הייתה מרשעת גדולה, שהייתה מתעללת בו, מישהו היה קטן, מחבא עליו סיגריות, מרביצה לו, מכה אותו, פעם אחת זרקה עליו אופניים, משהו מטורללת לחלוטין, והיא נפטרה. בלוויה ביקשו ממנו להספיד אותה, והוא לא רצה. ודחקו אותו, לך תספיד אותה, והוא לא רצה להספיד אותה. עד שכבר כולם חיכו, כבר היה לו נעים, עלה לדוכן, אמר, מתה וטוב שמתה. חיכינו ליום הזה, נגילה ונשמחה בו. וירד למטה. אחר כך הוא קצת הרגיש רע, ובא לשאול את הצעתי. אמרתי לו, תגיד לי, הייתה אפיקורסית לחלוטין? אמר לי, הייתה אוכלת חזיר, הייתה ביום הכיפורים, הייתה עושה על האש, ביום זה, אמרתי לו, אמרת יפה מאוד. יפה מאוד ההספד שלך, במקום, יישר כוח. מרן כותב שאלה האפיקורסים המינים, על זה אין מחלוקת. כל המחלוקת, עשיתי לכם פה שיעור שנקרא חילונים עד הקבר. אחד השיעורים הכי יפים אני חושב שעשיתי, כי ישבתי עליו הכי הרבה זמן. היו כאלה חכמולוגים למיניהם שחשבו שהם יכולים לחלוק עליי, במהלך השיעור, שלא למדו ולא שנו ולא שילשו, ובאו וחולקים עליי כי הם חושבים שהם הרבה יותר נאורים, שהם רוצים לקרב אחים רחוקים. להלכה לא ככה. להלכה אני פסקתי מפורש בשוט שלי, ויצא עוד מעט השוט הזה בעזרת השם, שחילוני נצוי שמת לא מתאבלים עליו, כפשט שולחן ארוך, כפשט שולחן ארוך, מחלל שבת בפרסיה, כפשט שולחן ארוך, שמה?
מתעטפים לבנים, מתלבשים לבנים, אוכלים, שותים ושמחים, שנאבדו שונאיו של מקום. זה גמרא, זה רמב״ם, זה שולחן ערוך, זה אחרונים, על זה אין מחלוקת. אם הוא היה מאמינים והאפיקורסים, תרם את הגוף למדע, ביקש שישרפו אותו, לא זה כולה אלמה מודים שלא יושבים עליו שבעה. זה מין ואפיקורס יוצא מהכלל, יש רשימה בי"ז במסכת ראש השנה. על מה כל הפלפול של האחרונים? על חילונים, שהם תינוקות שנשבו. היום אם יש תינוקות שהם נשבו או אין תינוקות שהם נשבו, גם זה מחלוקת. הבאתי אותה בשעות שלי חלק ג' סימן כ"ח באבן העזר. ולדידי, אין את המושג הזה כבר. זה היום היה. היום כולם יודעים שיש דתיים, כולם מכירים דת, אין את זה. וגם כל הנימוק של תינוקות שנשבו שהביאו הפוסקים זה רק כדי לקרב אותם. אבל פה אנחנו לא דנים עליהם, הם כבר מתו, די גיינם, כפקלה, על מי אנחנו דנים? על הילדים שלהם, אם ישבו שבעה או לא ישבו שבעה. ואני אמרתי, תשב שבעה, לשבת? אז שב, סיימת את זה. שב! אבל על מה אתה? אתה תפתור אותו שבעה ימים מתלמוד תורה בגלל הרשע שחילל שבת בפרסיה? אתה תפתור אותו מתפילים ביום הראשון? אתה תפתור אותו מכל המצוות? יהיה עונן לך במצוות? אני לא לוקח על עצמי את הדבר הזה. אתה רוצה להיות נאור ויפה ומסכנים ותינוקות שנשבו? תאמינו לי, ישבתי על הסוגיה, תחנתי אותה 20 דפים. 20 דפים, שיצא הסוגיה אתם תראו. אבל בדברים של רשות, אל תתקלח, אל תלך לעבודה, אל תשמע מוזיקה, תשב על הרצפה, זה אני מסכים. אבל לפתור אותך שבעה ימים תלמוד תורה? לפתור אותך מתפילין ביום הראשון? אז אתה רוצה מחלוקת, אז תניח תפילין בלי ברכה. גם ככה ברכות למעקבות במצוות. אבל אתה תפתור אותו? לא נראה לי בכלל. ולכן אותה אמא הייתה מרשעת, והבן לא היה מסוגל להגיד עליה קדיש. לא מסוגל. יש לה בן אחד, חזר בתשובה, היא אמרה עדיף היה מת ולא חוזר בתשובה. תראה איזה קליפה מהאי ערב רב קעתי. מה שאומרת הגמרא למדבט ממסכת ביצה. ולכן לא נראה לי בכלל שהוא היה צריך להגיד עליה קדיש, מעיקר הדין הוא פטור מלהגיד עליה קדיש, אבל, סוף סוף הוא קשור אליה קשר ראשוני מהחלוקה דרבנן, כמו שהזבנתי את רבי צדוק. לכן ראוי שלהפקה הוא יגיד עליה קדיש ולא יזכיר מישהו אחר, כמו שמובא בבית יוסף יורדיה סימן תפג' שהיו נוהגים לעשות את זה. אבל אם הוא לא מסוגל לגמרי, אז שיזכיר בן אדם אחר שיגיד עליה קדיש וסלמת. עד כאן ברור. יופי, מה רצית להעיר? סליחה. זה כמו חוט מקשר. כמו חוט מקשר. כך כותב רבנו ארי בפרשת יתרו, בשאר המצוות. חוט מקשר. אתה רואה שכשאני עושה מצוות, אבא שלי זוכה בזה. זה מה שנקרא זכות בנים. יש מושג זכות בנים, לא רק זכות אבות. אז כמו שאני עושה מצוות וזה הולך לאבא, אבל מה? אבל הוא הביא לי את הצלם, אז איך הולך המצוות שלי לאבא? למה? לא רק בגלל שהוא מגדל אותי. ויש עכשיו דבר שנקרא דף י"ט סנהדרין. הגמרא אומרת שמה, כל המגדל יתום בתוך ביתו, אין לך מעלה יותר גדולה מזו. עכשיו היתום עושה מצוות, זה הולך למי שגידל אותו? אה? בפשט, כל מי שעוזר לי ללמוד תורה, הוא חלק מהתורה שלי. אז ודאי שהוא מקבל משהו. אבל הרבה יותר גדול זה האבא, כי יש חוט מקשר. אז גם כאן, ודאי יש חוט מקשר בין האבא לילד, מה שזה עושה משפיע על זה, מה שזה עושה משפיע על זה, כמובן אולי לא באותם עוצמות, אבל יש דבר כזה, יש סוגיות כאלה. רבותיי, כיוון שלמדנו שמשפט רשעים בגיהינם 12 חודש, בגמרא במסכת ראש השנה י"ז, גמרא שבת למד ג', זה במקור של זה משנה בעדויות פרק ב' משנה י', משפט רשעים 12 חודש, אז השאלה אם צריך להשלים קדיש 12 חודש על מישהו רשע, כמו האמא הזאת, כמו חיילים שמתו והיו מחללי שבת בפרסיה. אנחנו אוהבים אותם, מתפללים עליהם, מחכים לגאולה, מחכים לתחילת המתים לראות אותם, אבל כל אלה שמתו, מתו והיו מחללי שבת, כל המאות שמתו באותה מסיבה, אגב אחרי מות קדושים אמור, אנחנו חלילה לא מדברים חלילה וחס לא כאו זה, אני רק בדרך לימוד, הרי איך הם מתו? לעולם יהיה מיטתי ממתי מצווה, יהיה חלקי ממתי מצווה, רבי יוסי אומר בקוף שטחת שבת, זאת אומרת, הלוואי שאם אני אפטר, אני אפטר שהייתי בדרך למצווה,
כמו אותם אלה שמתו בפיגוע בארנוף, בשחרית התפללו, נכנס מחבל, הרג אותם באמצע תפילת העמידה, בדבקות איומה, הם היו, יחד עם הקדוש ברוך הוא. איזה זכות היה להם למות בצורה כזאת? הם יכלו לקבל התקף לב, יכלו למות בתאונה, יכלו ליפול מהמרפסת, ומה הזכות שלהם? מתו, אותם מקיימים מצווה. איזה מצווה? תפילת העמידה, דבקות בבורא, עם תלית, עם תפילין, כדור בראש ומתו. אז זה זכות, זה זכות. מידך, אדם שבשבת, בשמחת תורה, מול בודה, מרוקד ומחלל את השבת, אתה לא יכול להגיד שזה מת מחלקי מצווה. הוא מת בדרך לעבירה. אז אולי ברגע האחרון חזרו בתשובה, ובטח ששמעו את העיריות, צעקו לה, הקדוש ברוך הוא שמע ישראל, וחזרו בתשובה. אולי, אולי, אולי. יש כאלה כל כך רחוקים שאפילו לא יודעים לחזור בתשובה. אפילו לא יודעים מה זה שמע ישראל. לא תאמינו לאיזה בורות הגענו מבחינה רוחנית בדור הזה. אבל כל אלה שמתו, נגיד שצריך להגיד עליהם קדיש, אתה צריך לעשות הפסקה, או לא לעשות עליהם הפסקה, או להגיד קדיש 12 חודש. מה פירוש ההפסקה? מה הולך פה? אז כמעט שאמרו חזל במקורות שהזכרתי משפט רשעים בגינם 12 חודש, אז היו נוהגים להחסיר מהקדיש קצת, כדי לא להחזיק את הבן אדם שנפטר לרשע. לא להחזיק אותו. מי המקור? רבי בנימין בן מתתיהו, שוט בנימין זאב, סימן קוף סמך א'. מצאתי בתשובת רבי מקורביל, שכתב כי נהגו העולם שלא לומר קדיש כי אם 11 חודש, כדי לא להפוך את אבא שלו לרשע. כך כותב גם המעריל בתשובה סימן כף ב', מספיק 11 חודש. אני לא מבין, וככה פוסק הרמה יורד השינה עם וף סעיף ד'. דרך אגב, מרן בכלל לא מביא קדיש על מתים, רק הרמה מביא את זה, ומעניין שמרן שהוא דווקא מביא את הזוהר בעשרות מקומות, כמו שכתוב בספר מענה רשבי, מענה קוף למד ב', שהביא למעלה מ-150 מקורות שמרן בית יוסף מביא את הזוהר ופוסק כמו הזוהר, ומעניין שפה שתק לחלוטין, לא הזכיר את הקדיש בכלל, וזה תאים העצומה שרק הרמה מזכיר את הקדיש של המתים, והרמה ביורד הסימן שינה עם וף סעיף ד' נהגו שאין אומרים קדיש בתפילה רק 11 חודש כדי שלא יעשו את אבא ואמא שלהם רשעים, משפט רשעים בגינם 12 חודש. אני לא מבין, למה כל כך הרבה אתה מפסיק? חודש שלם אתה מפסיק? אם משפט רשעים 12 חודש, תפסיקי אורך שבוע. למה חודש שלם הפסקת? כדי לא לעשות את אבא שלו רשע? אולי צריך לומר, כיוון שהוא אמר משפט רשעים בגינם 12 חודש, והוא לא אמר שנה, הוא אמר 12 חודש, אז בוא נוריד אחד מהמילה חודש. כאילו זה הכמויות, משפט רשעים בגינם 12 חודש, 12 חודש, אז תוריד אחד. נפקמינה מי שמת אבא שלו בשנה מעוברת, הוא צריך להגיד שנה, או צריך להגיד 12 חודש קדיש? הבנתם קושיה עצומה? אדם שאבא שלו מת בשנה מעוברת, איפה עושים את ה-11 ואת ה-12? אחרי ה-11 ו-12 או ביום הפטירה ב-12 שזה באמת 13 כבר יצא? יתרו, אתה כאן? יפה מאוד. טוב, בכל מקרה מצאתי לרבי חיים בן בנישתי בכנסת הגדולה יורד דעה סימן תף ג' ואנינה הנהגתי לומר קדיש ותפילה 12 חודש חסר שבוע אחד. אז הרב בן בנישתי אומר שבוע אחד. לא הבנתי, למה שלא תחסיר יום אחד? תחסיר יום אחד, גם אז אין לך 12 חודש. אז היום מנהג של אשכנזים להחסיר חודש שלם, מנהג הספרדים להחסיר שבוע אחד. איזה שבוע? מחלוקת בין איש חי בפרשת ויחיות י' ומרן החידה בשיעורי ברכה שינה אין וף סעיף ח'. הרב חידה אומר שבוע האחרון של ה-12 חודש, והרב בן איש חי אומר לא, שבוע הראשון של החודש האחרון. למה? כי אתה רוצה שבסוף תיתן לו את הקדיש עד הסוף. טוב, בכל מקרה, מי שאבא ואמא שלו היו חללי שבת בפרסיה, האם זה נכון שהוא ישלים קדיש שנה שלמה או לא? כן או לא? אני אומר מילתא דפשיטא שכן, שכן. אחד הוא רשע, אז הוא צריך את זה. למה? כי משפט רשעים 12 חודש והוא רשע, אז צריך 12 חודש. זה לא כאילו, הרי למה עושים, למה הם מחסירים? מה הטעם, כותב מעריל, שלא יחזיקו אותם שהם, אבל הם רשעים, מה זה שלא יחזיקו? אבל הוא רשע. אז אם הוא רשע, אז הוא צריך את הקדיש שיציל אותו כל ה-12 חודש. ולכן מילתא דפשיטא שישלים עליו 12 חודש. אבל תגיד, אנשים יגידו שהוא מחזיק את אבא שלו.
אני לא מבין מי בכלל שם לב וסופר לך מה. מישהו סופר לך, מישהו מסתכל או יושב. אני אומר לכם, הייתי נער, הייתי גם זקנתי, הייתי בהמון בתי כנסת, כל החיים שלי, הייתי רב קהילות, קברנו אנשים, הילדים אמרו קדיש, אתה חושב שאני שמתי לב, תשמע, זה השבוע האחרון, זה החודש השלישי, זה החודש... מה אמר, לא אמר, מי סופר את זה בכלל? אולי אז בתקופת הרמה והמעריל שהם היו כאלה סנסיטיב והיו מרגישים את כל הסובבים אותם והיו כואבים את כאבם, אז היו יודעים בדיוק, הנה עכשיו האבא שלך נפטר עכשיו בחודש היום, כולם אפילו את אבא, הוא בעצמו לא יודע מתי הסוף של השנה של האבא שלו. לכן נראה לי פשוט שצריך להגיד. ועוד מדברי רבנו הארי בשער הכוונות דף תתווה ועמודה ג', שמה לא משמע בכלל שצריך לעשות הפסקה, זה המצאה של מי? של אותם גדולים, חידוש של אותם גדולים שצריך לעשות הפסקות. אבל רבנו הארי לא כתב אפילו פעם אחת ההפסקה הזאת. אפילו על צדיקים, הוא לא מדבר על רשעים שם, בוא נקרא. שער הכוונות דף תתבב. שמעתי ממורי זילה שטוב לומר קדיש הזה על מיטת אבי ואמו כל השנה כולה. הוא לא מזכיר שום הפסקה, כל השנה כולה. ואפילו בשבתות וימים טובים. לפי שאין הטעם כפי מה שהעולם חושבים שמועיל להציל את המת מדינה של גיהנם לבד. אלא יש עוד תועלת אחרת באמירת הקדיש, והוא להכניסו לגן עדן ולעלותו ממעלה למעלה וממדרגה למדרגה. או, מצוין. אז קודם כל יש כאן תשובה לחקירה שלנו. אנחנו שאלנו אם אדם שמת על קידוש השם, האם צריך להגיד קדיש לעילוי נשמתו. אז קודם כל, כל אלה שהיום חלילה שבת בפרסיה, זה פשיטה לי. אי תגיד אבל להרוגי מלכות, אין אף ביה יכולה לעמוד במחיצתם. זה פשוט לך שהם הרוגי מלכות, כן? עשיתי לכם שתי שיעורים קדושים שירקתי דם. עד שכתבתי את השיעורים האלה, דם, אתם לא יודעים כמה עבודה היה לי לכתוב את השיעורים האלה. ויש כאלה, עמי הארץ מדאורייתא ורבנן, לא נכון, כולם בגן עדן. תגידו לי, מה, אני עובד בגן עדן, שיש לי איזה אינטרס להכניס אותם לגן עדן או לגיהנם? אני אומר לכם את האמת, אני ישבתי, השחרתי את הפנים על הסוגיה, לא מבין איך אנשים פוצים פה ומחווים דעה שלא למדו, לא למדו. אתה יודע כמה פעמים אני, הנה, התחלת, לדוגמה, בציצית. התחלת בציצית. אני אמרתי בתחלת בציצית, אתה רואה, אני אמרתי לעצמי, מה פתאום, לא צריך לשים תחלת. רק אחרי שישבתי והשחרתי את הפנים שלי על הסוגיה, הבנתי שכן צריך. אז מה, אתה רואה שרק אחרי שאתה לומד, אתה יודע כמה פעמים שאלו אותי על תחלת? אמרתי, אני לא יודע, עוד לא למדתי את הסוגיה. אחרי שלמדת, פתאום אתה רואה שלא הבנת. אבל יש כאלה, לא רק שיושבים לי בשיעור פה, שחושבים שהם רבנים, אלא גם אחרים כאלה בבית ובחוצות, שבטוחים שהם יודעים, מה פתאום, כולם בגן עדן. אתה יודע, רבנים גם, רבנים, אתה לא מאמין איזה בורות. שב, תשחיר את הפנים שלך, תכתוב תשובה בהלכה, ותלך תפתח את כל המקורות, ותנסה ליישב, ותחפש את הכל ואת החילוקים, ואחר כך תחווה דעתך. פעם הייתי בברית. אמרתי לה, מועל, איפה הכיסא של אליהו? בא צלם, לא צריך כיסא של אליהו. היא בקיעה עליך בקי, מה למדת? מה למדת? צורת עוד א' הוא לא יודע הצלם. יבוא יגיד לי, לא צריך או כן צריך. וואלה, איזה בושה וכלימה תחסה את פניו. בכל מקרה, למדנו שיש כמה סוגים של הרוגי מלכות. ואלה שמתו במסיבה ונרצחו על ידי הערבי, מחבל, לא בטוח שזה הרוג מלכות, זה לא פשיט אני. הרוגי מלכות זה מי שמסר את עצמו, ברצון, דיברנו על זה. שהוא מסר את עצמו, אומרים לו, או תמות, או תשתחווה לצלם. והוא בחר למות, זה הרוג מלכות קלאסי, שדיברו חכמים, מוסר נפשו על קידוש השם, מוסר נפשו. אבל אדם שהרגו אותו בעל כורחו, מי חיתיתי? ועוד כשהוא עשה עבירות וחילל את השבת ברגעת מול פסל? אני לא מבין אפילו הנשמה היהודית איך תסכים לרקוד מול פסל. היה שריפה בקרמל, יראו שמה שהביאו עגל בדמות עגל ורקדו ועשו מחולות בקרמל ואחרי זה כל הקרמל נשרף. אתם זוכרים את הסיפור הזה? היה בדיוק בחנוכה, 44 מתו שמה בתוך השריפה הזאת. איפה הנשמה היהודית? בחיים לא יהיה דבר כזה. ומי עושה את זה? זה הערב רב שעשו את העגל במדבר, עושים את העגל גם פה ומחטיאים את ישראל. לכן אני לא פותח תחלילה על אף אחד מהמתים, אבל לקרוא להם קידוש השם אף בריאה והם לא צריכים קדיש? אלא בטח לא צריכים קדיש. ולא רק, גם שנה צריכים קדיש, והלב כולה אי ואולי גם יעזור.
לכן מילתא דפשיטא שכל מי שנהרג, אפילו חייל קדוש ודתי ששמר שבת ואמר את הלשם ייחוד לפני שהוא יוצא לקרב, כמו שכתבתי את הלשם ייחוד הזה, ומת, גם עליו צריך להגיד קדיש. למה? כי רבנו ארי אומר שזה לא רק להציל מגיהינם, אלא זה גם לעלותו במדרגות קדושים וטהורים בגן עדן. מה? אז הסברתי שיש המון מדרגות גם בהרוגי מלכות. אין טופ. אין טופ. לעולם אין טופ. נכון, אז נכון, נכון. הטופ שאתה מדבר עליו זה מה שנקרא צרור החיים. לא בטוח שהגעת לזה במרכבות הגמול, אבל במרכבות הגמול יש פרק שלם שנקרא צרור החיים. זה הטופ. מי שהגיע לשם, יחידי סגולה. בכל הדורות, להגיע לטופ הזה. זה טופ. מי שמגיע לשם לעולם לא יחזור בגלגול, שם נכנסים, לא עוברים את נער דינור, שם אתה במקור המקורי שממנו יצאת, ואתה לא נכנס לשם, רק שכל השורש נשמות שאתה אחוז בהם, כולם הגיעו לשם. זאת אומרת, אתה גמרת את כל התיקונים שלך. אומרים לך, יאללה, לצרור החיים. בא, לוקח את המזוודות, יאללה. ובא... ובא נכנס שם לצרור החיים, אומרים לו, חכה רגע, אתם חמישה נשמות באותו אשכול, חמש נשמות, ארבע, הנה אתם, אחד עדיין בעולם הזה חי, ועד שהוא לא יגיע לצרור החיים, כולכם לא יכולים להיכנס, ולכן הם כולם מתעברים בו, עוזרים לו, אם הוא זכה, כולם מסיים אותו, כי לכולם יש אינטרס שיעלו למעלה לצרור החיים. למה אתם עושים? איך לא קראתם את זה עד עכשיו? זה חצי שנה כבר הוצאתי את הספרים האלה, איך לא קראתם? לא מבין, איך אנשים לא קוראים את הדברים האלה? הלוואי אמן שהיה לי את הספרים האלה כשהייתי קטן. אתם יודעים איזה גרסא דינקותא הייתי עושה על הספרים האלה? אני לא מליבי, לא מכיסי, הבאתי את הכל עם המקורות, שחרתי את הפנים שלי הלילה והיום על הספרים האלה. תפתחו ותראו שמה. בכל מקרה, לכן נראה לי ברור ופשוט שצריך להגיד קדיש גם על הרוגי מלכות, אבל מתחפר להם על כל האבנות שלהם? מתחפר להם? מי אמר שכל האבנות שלהם התחפרו? תלוי איזה מתאמת, תלוי כמה אבנות היו לו, ותלוי אם הוא עשה וידוי. אבל כתוב במדרש שאשרי הרוגי מלכות שאפילו בלי וידוי עולים לעולם הבא. אבל זה הרוגי מלכות שמסרו את עצמם, לא כאלה שבא מחבל והרג אותם בעל כורחם, בלי מסירה מצד עצמם. כמה טעו בזה אחרונים, כמה טעו, מה אני אגיד לכם, חשכו עיניי כשאני למדתי את הסוגיה הזאת, התביישתי. אני אומר לכם, לא חילקו את הדבר הכי בסיסי בחילוק הזה, בין מסר לבין מת בעל כורחו, נהרג, נרצח, נשחט, נטבח בעל כורחו, שזה דבר עצום, ודאי יש לו בזה כפרה, אבל הוא לא מסר. כל הדברים המקסימים שאמרו על הרוגי מלכות זה במסר את עצמו על קידוש השם. אתם מבינים את ההבדלים? אני הסתפקתי. האם אפשר לעשות גילוי דעת? האם מותר ואפשר לעשות גילוי דעת שפעם אחת בחיים שאתה מגלה שאם יבוא גוי וחלילה יערוג אותי, מעכשיו אני מוסר את עצמי על קידוש השם. שזה יהיה לי במסירה ולא בעל כורחי. הבנתם את הגילוי דעת שאני אומר? אני חושב יעשה, אם לא יועיל, לא יזיק. יגלה דעתו, שאם חלילה וחס אני אסתלק מהעולם על ידי שגוי רצח אותי, אז אני מגלה דעתי שאני מוסר בלב שלם, בנפש חפצה את נפשי לבורא ברוך הוא במסירה, כדי שאתה תזכה למעלה הזאת. יכול להיות שזה לא יועיל, אל תבוא אליי אחר כך בחלום. אני לא אחראי, no guarantee, no money back. אבל אם בכל מקרה אתה בכל מקרה הולך, אז למה לא? אם לא יועיל, לא יזיק. אז ממילא זה ודאי תועלת גדולה. ולכן נראה לי פשוט שצריך אותם נרצחים, אם היו מחללי שבת בפרסיה, נראה לי פשוט שצריך להגיד עליהם קדיש שנה שלמה, וגם אותם אלה שלא היו מחללי שבת בפרסיה, אפשר להגיד עליהם קדיש שנה שלמה, כיוון שסוף סוף מרבנו ארי בכלל לא עולה החילוק הזה. כן, מחילה. לא,
אז לא היית פה בשיעורים שלנו, שעשינו על 10 הרוגי מלכות, והזכרתי שהיה להם כוחות ששאלו את רבי עקיבא, מה את כאן? אתה יכול להזכיר שם קדוש ולהרוג את כולם. ואז הוא אמר להם, כל ימי הצטערתי, מתי יגיע המקרה זה לידי, ועכשיו שמגיע לידי לא הקיימנו? מה זה עכשיו שמגיע לידיך? את בעל כוחה אתה מת. מה זה עכשיו? אלא מה? הוא לא היה בעל כוחו, זה היה בחירה שלו. והוא עדין עם רבי חיים את הרדון, והוא עדין עם כולם. תשמע, יש לי סדרה של שיעורים, בעוד מעט יצא ספר על זה, מרכבות מלכות. ושם כתבתי באורך וברוחב את כל הסוגיה הזאת, ממקרה הרוג המלכות, עם הרגות, או באינקוויזיציה, בשואה, בליל הבדולח, בכל מיני סוגיות. יהודי שהרג יהודי במלחמה, יהודי שהרג יהודי חשב שהוא גוי. כל האופציונות יכולות להיות, הכל, וכמובן 10 הרוגי מלכות, וכל אחד עשיתי לו תעודת זהות. להבדיל, לכל הרוג מלכות, מי הוא היה, מתי הוא נולד, מתי הוא מת, מה, כמה, מי התלמידים שלו. השקעתי על הספר הזה ארמון, ובעזרת השם הוא יצא אחרי פסח, מרכבות מלכות, ואז תוכלו ללבן לעצמכם את כל הסוגיה הזאת, מי נקרא הרוג מלכות ובאיזה אופן. עד כאן ברור, אז על ההלכה מה נפסק לנו, שאומרים קדיש על כולם. כמה זמן? 12 חודש. גם על אלה שהיו צדיקים, אפשר להגיד עליהם גם 12 חודש, ולכן יש בזה מעלה גדולה מילתא דפשיטא. עכשיו, הרבה אנשים שאלו אותי, למה הקדיש נתקן בארמית? למה לא תקנו את הקדיש בעברית? אה? למה כל כך מסובך? בפרט אלה רחוקים, חילונים, שלא יודעים לקרוא ארמית, שלא שומעים, אתם כל היום בבית וכנסת, בבית מדרש, שומעים את גדל את קדש המרבה, זה שגרו לכם באוזן, אז כשאתם צריכים להגיד את זה, זה מילתא דפשיטא, זה איזי בשבילכם. אבל חילוני שלא אמר, ראיתם פעם חילונים שבאים, אתה יושב איתם שבעה, רוצים להגיד קדיש? הוא לא יודע, הוא שובר את כל המילים, הוא לא יודע להגיד מילה. אז האם אפשר להגיד קדיש בעברית ויועיל או לא? קדיש בעברית, מועיל או לא? ברוך השם, פה כולם רבנים, כולנו חכמים, כולנו לבונים, כולנו יודעים כל התורה כולה. יש דבר שמואל שכותב שאפשר לתרגם את זה, תכף נביא את דבר שמואל ונראה אם זה נכון ההלכה כמותו. אז קודם כל, טעם ראשון, למה הקדיש נתקן בארמית, זה הייתה הלשון שהיו מדברים. לא היו מבינים עברית. היום אנחנו כולנו פה מדברים עברית. לפעמים יש לנו שיבושים בעברית שלנו, כי זה עברית מחודשת של אליעזר בן יהודה, מחדש השפה העברית, אלק. הוא מחדש השפה העברית. בלבל את השפה בלי סוף, והוא והרב קוק, היה להם התכתבויות. איזה קליפה הוא היה, מה אני אגיד לכם, אליעזר בן יהודה. אז, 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 תוספות בברכות ג' עמוד א' כותבים, הקדיש בארמית, כי אמרינן בסותם מ"ט עמוד א', אין העולם מתקיים, אלא על סדרה דקדושה ויש מרבה דבטר אגדתה, שהיו רגילים לומר קדיש אחר הדרשה, ושם היו עמי הארץ, ולא היו מבינים לשון הקודש, לכן תקנו חזל את הקדיש בלשון תרגום, שיהיו הכל מבינים. מה יותר ברור מזה? תוספות בברכות דף ג' עמוד א', למה הקדיש בארמית? כי כולם היו מבינים ארמית, זה מה שהיו מדברים. ככה מצאתי בשו"ת הגאונים שערי תשובה סימן עוני. טעם שנאמר קדושת הוא בא לציון בארמית ומקבלן דן מדן, כדי שיבינו העם שזה היה שפתם ולשונם, ולא היו מבינים. אז לפחות שיהיה איזה חלק בתפילה שהם כן יבינו. רבי צדק הכהן מלובלין, עמנו איתו לא מזמן, לקוטי מאמרים עמוד קפ"י, אמן יהיה שמרבה הוא התגלות כבוד שמיים לעין כל, ולקח תקנו אותו חז"ל בארמי שיבינו אותו אף נשים ותינוקות. אז הנה, אז כולם, וגם הרב לאו, השם ישמור אותו, האבא, זה שיצא מהגטו, הגאון רבי ישראל מאיר לאו, יש לו ספר נקרא הלכה למעשה, עמוד 42, הטעם של קדיש נאמר בארמית, כי זו הייתה שפת העם בתקופת התלמוד, וכן מצאים מתפילות אחרות, שנשתמרו בשפת העם, כל נדרי, זה בארמית, למה? שיבינו מה שהם מוציאים מהפה שלהם, מה הם מוציאים מהפה? שהם עושים התרת נדרים, איך אתה יכול לעשות למישהו התרת נדרים אם הוא לא מבין שהוא מבקש בכלל על הנדר שלו? כל חמיר הדעיקה ברשותי, דחזיתה דלא חזיתה, דביארתה דלא בהירתה, הנה שבוע הבא אנחנו הולכים להגיד את זה. למה תקנו בארמית? שיבינו מה הם אומרים. ועל אחמן יד, אחנו אבטנה, בערד ומצרים. למה תקנו את ההתחלה של ה... לפחות תבין את ההתחלה של ההגדה בארמית, מה שאתה מדבר. והוא הדין כתובה. תקנו אותה בארמית. למה? אתה יכול לחייב בן אדם בלי שהוא יבין מה הוא מתחייב? לכן תקנו את זה בארמית שידע שהוא חייב לה. תבינו תקילין. אני מכיר מישהו בברוקלין, הייתי אצלו בבית, הם עשו כתובה מצוירת, ויש לי על זה בשוט שלי האם מותר לעשות את זה, וכתבתי שכן. תלו אותה במרכז הסלון, והוא כתב לה מיליון דולר. מיליון דולר, וכל פעם שהם רבים,
היא מביאה ספרי חלונות ומנגבת את זה להורות לו דרבה להקה. אני נגד ההוספות האלה בכתובות, אני נגד, נחרץ נגד ההוספות האלה בכתובות. אפשר להוסיף עד מחצית מקסימום עד הסכום של בתולה או בעולה, אבל ודאי ודאי שלא להוסיף מספרים אסטרונומיים. אתה מראה לה שאתה מת עליה לפני החתונה, ואחרי החתונה אתה מת ממנה. אז מה אתה, אז למה הוספת את כל הכתובה הזאת? וזה חיוב, תבינו תקילין, זה שטר שאתה חייב לה. אז אתה חייב להבין גם מה אתה מוציא מהפה שלך כשאתה עושה את השטר הזה. לא מבין למה אנשים, מישהו נסע בעולה, בעולת עצמו, יש שאלות כאלה. האם עכשיו שקוראים בכתובה, כולם ידעו עכשיו שהיא בעולה? חשומה. אז האם הוא יבליע את זה? קודם כל אני אמרתי, מה כולם? מי שומע בכלל ההוא שקורא את הכתובה? אתם שומעים? בוא נשמע אם היא בעולה או בתולה, בוא נשמע. לא נראה לי! מה? אני הייתי במלא חופות, אני לא זוכר שהתתי אוזן לשמוע מה קרו שם. אבל יש הרבה אחרונים שאומרים שאפשר לקרוא כתובה של בתולה, ומעבירים את זה ככה, למרות שהיא בעולה. בסדר, אבל אחרי זה שלא יהיה ברגנים עם כשרוצים לפרק את החבילה. בכל מקרה, אז ראינו גם הטעם של הבבלי והירושלמי, הוא נכתב בארמית. למה? למה? כדי שזה היה מארצות, יבינו את המצוות. אז כך כותב ספר חסידים, סימן תשפ"א. כתבו התלמוד בבבל ובארץ ישראל בלשון ארמי, כדי שידעו את המצוות, אפילו מהארץ, ולכך היו מתרגמים, אבל זה פשוט שהזוהר נכתב בארמית לא מהטעם הזה, כי זוהר זה סודות ולא קשור למהארץ. אז למה כתבו את הזוהר בארמית? עוד דקה תדעו. אבל משום מהארץ, נהגו גם לתרגם את קריאת התורה. אתם מכירים את זה? שמעתם על זה? שהיו נוהגים? היום רק התימנים עושים את זה. רק התימנים, וגם לא כל התימנים, יש מקומות שהתימנים מתפללים רגיל. אתה יודע מה זה קריאת התורה אצל התימנים? אוף! בכל מקרה מסוים חצי שעל פניך לפחות. לא יודע, בגלל זה, הם לא עושים את התקנה. התקנה אצל התימנים היה לעשות 2:1 תרגום בקריאת התורה. הם עושים? מעניין, פלא פלאות. מעניין, אבל בכל מקרה אני פעם הייתי אצל תימנים, זה פשוט מורת עצבים, מי שלא רגיל לדבר הזה, זה פשוט מורת עצבים. רמב"ם הלכות תפילה פרק י"ב הלכה י', מימות העזרה נהגו שיש שם תורגמן מתרגם לעם מה שקורה בתורה, כדי שיבינו העם את הדברים. למה קוראים תרגום? כי הם לא היו מבינים, הם לא מבינים, קוראים ולא מבינים, זה ג'יבריש, הם לא מבינים הקודם, אז היו מתרגמים להם את זה, זה כמו הזוהר המתורגם, אז אלה יש להם את התרגום, אז היו מתרגמים להם שיבינו מה כתוב. גם כאן, תבין כמה מהארץ, פתאום אתה רואה היום מחשוק דרה, אנחנו כולנו יודעים עברית, זה המינימום. ואומרת הגמרא ביומה בפרק א' משנה ו', בעניין הכהן הגדול ביום הכיפורים, במה היו קוראים לפניו? באיוב ובעזרה ובדברי הימים. זכריה בן כתובל אומר, פעמים הרבה קראתי לפניו בספר דניאל. כהן גדול אסור לו לישון ביום הכיפורים. למה? מה היו מפחדים? שירי קרי. אז מה היו עושים? משאירים אותו ער כל הלילה, יעשה משמר. הכי יעשה משמר, אין לו כוח משמר, הוא נרדם. מה עושים? מביאים לפניו, כהנים של בית שני היו עמי הארץ גמורים, חוץ מהארבעה, בגמרא בתת עמוד א' ביומה. אז הם היו עמי הארץ, אז היה צריך לעשות להם אינטרטיימנט, גוד טיים, כדי שלא ירדמו. אז היו קוראים לפניהם כל מיני סיפורים שמושכים את הלב, איוב, זה סיפור טרגי, זה מעניין. ודברי הימים, וזכריה אומר, אני קראתי הרבה פעמים לפני הכהן הגדול את ספר דניאל. אז יש בהרו, למה דווקא ספר דניאל? למה? בגלל שהוא נפל לעריות, זה גם איזה דרמה? לא, כי 8 פרקים ראשונים של ספר דניאל זה בארמית, והם היו כל כך עמי הארץ, הכהנים הגדולים שלא היו מבינים עברית, ולכן הוא היה קורא לפניו את ספר דניאל שהוא בארמית, ואז ממילא הוא היה מבין. אז אתה רואה שארמית, היו מדברים ארמית, שוטף. לפי זה, היום לא מבינים ארמית, כל הארמיות תהפוך אותם לעברית. הרי כל התקנה הייתה שיבינו, לא מבינים, אז תהפוך לעברית. את הכתובה, את החמיר הדיקה ברשותי, כל מה שאמרתי לכם, את הכל צריך בעברית. כי נגמר הסיפור, עשו את זה כדי שאבינו. עכשיו, לא מבינים ארמית, אז הטעם של התקנה צריך להתבטל. אלא מה?
תקנה של תקנו חזל לא זזה ממקומה, כי כל תקנה היה לה פשט והיה לה סוד. לכן על דרך הפשט באמת לא צריך את זה, כי אנשים לא מבינים. אבל על דרך הסוד יש טעם, ולכן צריך להשאיר את כל הקריאות האלה בארמית, as is, כמו שזה. למה? קודם כל, שוט דבר שמואל סימן שינחף א', הוא הבין לפי הפשט, הוא לא הולך לפי הסוד. לפי הפשט, מותר לתרגם את הקדיש והקדושה בלשון לעז, לא רק לעברית, לאנגלית, לגרמנית, לאידיש, לפורטוגזית. מה שאתה רוצה, תגיד התגדל והתקדש שמי רבה. לא יודע איך אומרים את זה אפילו בעברית. באנגלית אין לי מושג איך מתרגמים את זה. יש דברים, אה? Raise the price the law, right. Exactly. לא יודע, יש דברים שאי אפשר לתרגם אותם. יש מילים שאתה לא יכול לתרגם אותם. לא יודע, אבל כמו שפעם הייתי באיזה דרשה, אז גמרתי את הדרשה במנהטן, אז מישהו בא אליי ואומר לי, אשריך. אז בא אליי איזה אחד, אומר לי, הרב, הוא לא מבין עברית, מה זה אשריך? איך אומרים אשריך באנגלית? אמרתי לו, אשריך. אני יודע, good for you, אשריך. לא יודע. אבל זה הדבר שמואל מתיר לתרגם את זה בכל לשון כדי שיבינו. אבל יש עוד טעמים, טעמים על דרך הסוד. אז אני לא יודע, הדבר שמואל הוא לא מחויב לסוד, הוא הולך לפי הפשט, ולפי הפשט הוא כותב שבאמת לא צריך את זה. אז אפשר את הכל להגיד בעברית. חוץ מזה, בסידורים של כל חמירה דעיקה ברשותי, אז כתוב שם, ואם לא מבין, יקרא את זה בעברית, כי הוא צריך להבין מה הוא עושה. ובכתובה, אין אדם יכול לטעון, לא ידעתי, לא הבנתי. היה שם הרב, הסביר לך, תשמע, בוא נע, אתה מתחייב לתת לה תבין ותקילין. לא, לא, אני לא ידעתי על מה לחוץ, אם זה בארמית, מה, אני מבין ארמית? לאו כל כמיני, הוא לא יכול לטעון את זה. אין טענה כזאת בכלל, בבעל הבדים לא מאמינים לו בכלל על הדבר הזה. ולכן, כל התקנות האלה, יש להם עניין. יש טעם אחר למה תקנו את הקדיש בארמית, מביא טעמי המנהגים דף רש סמך ג' שלא יקטרגו המלאכים על שאנו מתפללים על הגאולה. זה קרוב לתוספות בברכות ג' עמוד א', אבל אני לא מבין מה זה שלא יתקנו המלאכים, תוספות כותבים. מה? שלא יתקנו המלאכים בנו שאנחנו מתפללים על הגאולה, שמי רבה שהתגדל והתקדש. מה? במסכת שבת פייטת עמוד א', משה רבנו עלה למרום לקחת התורה. באו מלאכי השרת, אמרו לו לא! זה נשאר כאן. מה הוא אומר להם? לא תרצח יש בכם, לא תנאף יש בכם, לא תגנוב יש בכם, קנאה יש ביניכם, אין ביניכם. אז כל התורה הזאת מתאימה לבני אדם ולא מתאימה למלאכים. רגע, מה קנאה יש בכם? מה קנאה? אבל הרגע אמרת בתוספות בברכות ג' עמוד א' שהקדיש נתקן בארמית כדי שלא יתקנו בנו המלאכים. אז מה שמה על המלאכים? יש קנאה. שלא התקנו בנו המלאכים שאנחנו מבקשים על הגאולה. אז מה אומרת הגמרא בשבת? קנאה יש בכם? מה משמה שאין להם קנאה? אז תחליט, יש או אין? הבנת? יופי. זוהר חדש פהי עמוד א', מתרץ הזוהר, דה לתלון קנאה אלא בתתאי, בקתתאי אימון באילה וואי. אימון מכאן אני לא יתיר מכולה, ואיתם הדלת בהו קנאה, ביני הוא לתלהו קנאה, אבל על אחרנין איתלהו קנאה. ביניהם אין קנאה, אבל על עם ישראל, על התחתונים, יחוש להם קנאה. ולכן הם לא צריכים את התורה, כי אין ביניהם קנאה. לא הבנתי. וקודם כל זה מיושב בלשון הגמרא בשבת. מה קשיבה? קנאה יש ביניכם? זה הלשון, ביניכם באמת אין קנאה, אז אתם לא צריכים את התורה. אבל לא הבנתי, אבל סוף סוף יש להם קנאה על התחתונים, אז הם צריכים את התורה שכתוב בלון לתקנה, שלא יקנו בתחתונים, נכון? קושייה. ראיתי שמרן הרב עובדיה במאור ישראל ברכות ג' התקשה בזה ותירץ יש להם קנאה על התחתונים, וממילא לכאורה היו צריכים לקבל את התורה, אז למה באמת הם לא קיבלו את התורה? הוא כותב, זה לא קנאה חזקה מספיק כדי להרוג, לרצוח, להזיק. ואצל התחתונים יש קנאה שיכולה גם לרצוח ולהזיק, וממילא התחתונים ראויים לתורה יותר מאשר העליונים. זה התירוץ שלו. מה משמע מפה? שהמלאכים לא מבינים ארמית, נכון? כי מה התוספות אמרו? למה אומרים את הקדיש בארמית? למה? שהמלאכים לא יקנו בנו. אז הם לא מבינים ארמית. מה משמע? שהמלאכים לא מבינים ארמית. נכון? קושיה על מסכת סוטה למדווה, וזוהר פנחס רשות ג' בא גבריאל ולימד את יוסף בבטן של אמא שלו 70 לשון. בפשט לימד אותו גם ארמית. יכולנו להגיד שיוסף כבר ידע ארמית, אז הוא לא היה צריך את הלשון הזה, אבל 70 לשון מכליל את כל השפות כולם. משמע גבריאל ידע ארמית,
אני אף פעם לא הבנתי למה לא אמר לימדו 70 שפות. למה 70 לשון? אז אמרתי שאתה מדבר שפה אחרת, יש אקסנט, סלנג, מפתה גם יש. אז מה זה המפתה? קודם כל, 70 לשון, גם את הסלנג הוא לימד. אז יכול להיות זה למה הוא אמר 70 לשון. יש גם לשון רחוב, גם את זה הוא לימד. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני זה המפתה. יש מילים שאתה לא יכול להבין ישראלי מדבר אנגלית. איך אומרים כאן? איך אומרים לשמוע? איך אומרים אוזן? איך אומרים שנה? בוא נה, אמרתם את אותה מילה 4 פעמים. איר, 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 איר. האמריקאים צוחקים על זה. איך אומרים שיער? איך אומרים אוויר? אר, אר. איך אומרים שלוש? עץ. טרי, טרי. לא, אז אמריקאי יגיד, לא, זה עם T או R, יש כאילו כזה, וזה עם T או R, אתה לא שומע את ההבדל? אתה לא שומע את ההבדל. איך אומרים חוף? חמור מאוד, לא יודע איפה המח שלכם הולך. אני לא התכוונתי לזה בכלל. יש מילים שהם בדיוק אותה מילה. גם באמריקה אתה שומע אותה מילה. איך אומרים עיקרון? ואיך אומרים מנהל? פרינסיבל, זה אותו עניין. לא, אז איך אני אמור לדעת? לפי הקונטקסט, במשפט, איך אומרים הווה ומתנה? אז זה אותו דבר. אז זה רק לפי הקונטקסט במשפט. אז בכל מקרה, מה אתה לומד מכאן? שיוסף ידע לדבר הכל והיו מבינים אותו בכל השפות. ישראלי, אתה שומע אותו מדבר באמריקה, אתה שומע, I really try. I try very really much. We try so hard. We try hard. איזה... או מדינות העולם השלישי. אז מה השמע? מה שמע מפה שמלאכים כן יודעים ארמית? אז מה אומרת? התוספות אומרים שהמלאכים לא יודעים ארמית, לכן הקדיש נתקן בארמית. צריך לתרץ, יש מלאכים ויש מלאכים. וככה ראיתי בזוהר. זוהר לך לך פייטט, שם הביא שגבריאל לימד את יוסף 70 לשון. והוסיף אפילו לשון תרגום לימד אותו. אז לימד אותו את הלשון תרגום, לא שיוסף ידע, לימד אותו. ואגם דאמרים להם דמלאכי אשר את אינם מבינים ארמית, תראה את הזוהר שהכוונה שאינם נזקקים ללשון ארמית, אבל הם מבינים ארמית. רק שומעים ארמית לא רוצים לשמוע, אבל אם הם ישמעו הם יבינו. זה התירוץ של הזוהר, מקסים מאוד. טעם אחר למה הזוהר נאמר, למה הקדיש נאמר בארמית, כי זה לשון של חול, ואנחנו רוצים לקחת גם את ענייני החול ולקדש איתם שם שמיים. כמו שאנחנו לוקחים את הרוח, את הגשם, והופכים אותו לרוח, את הגשמיות הופכים לרוחניות. אור של בהמה, אין לך דבר יותר בגס מזה, עושים ממנו תפילין. צמחים, עושים ממנו ארבעת המינים. קרן של בהמה, עושים ממנו שור. צמר, עושים ממנו ציצית. אז כל הרעיון זה לקחת גשמי ולהפוך אותו לרוחני. גם הקדיש, הוא מדבר על גילוי שמו יתברך בעולם, לוקחים את השפה החול שהיא שפת ארמית, ואיתה מקדשים שם שמיים בעולם. זה טעם ככה על דרך המוסר. אבל מה שמעניין, שעל דרך הסוד הטעם למה נתקן לנו הקדיש בארמית, מביא הזוהר תרומה קוף-חפתי תמוד ב', הזוהר אומר שהסיטרה אחרה מבינה ארמית, ולכן אומרים קדיש בארמית כדי שסיטרה אחרה תשמע שבח הבורא ברוך הוא ותברח משם, זה הטעם, ולפי זה עכשיו אתה מבין למה בחנוכת בית קוראים זוהר, ולמה בליל ברית יצחק קוראים זוהר, ויש עניין למה לקרוא זוהר ולקרוא את הלשון בארמית ולא את התרגום, למה? כי הזוהר זה שבחים של הבורא ברוך הוא, אז ממילא סיטרה אחרה שומעת את זה ובורחת מאותו מקום, אז יש סיטרה אחרה בליל ברית יצחק רוצה להזיק לילד, יש בחנוכת בית סיטרה אחרה בתוך הבית הזה רוצים לסלק אותה, אז אומרים קדיש, אז לומדים זוהר, דווקא זוהר, וזה הטעם למה הזוהר נתקן בארמית, כדי שהסטרה אחרא בכוונה תבין ותברח. אז אי אפשר להגיד שהזוהר נתקן כדי שיבינו עמי הארץ, כמו הטעם שמביא ספר חסידים שתקנו את הגמרא בארמית כדי שיבינו. כאן זה לא בשביל שהם יבינו, זה בשביל שהסטרה אחרא תבין ארמית, ואז היא תברח מאותו מקום. בכל מקרה, אלה הטעמים שיצא לנו, והיא רצון שיהיה לנו פסח כשר ושמח. מי שרוצה את הספרים שלנו נמצא אצל אהרון
לכם בחוץ אחרי מוסיוף, יש את הספר על התורה, תיקחו משם חידושים על פרשיות השבוע, על יציאת מצרים, ויהיה לכם הרבה מה להגיד על השולחן בליל הסדר. חזק וברוך.